נכון, זו הייתה רק שאלה של זמן, עד שיכתב ספר, סוג של מדריך לישראלים. איך אנחנו מתנהגים עם המטבע הזה, עם הביטקוין, שהוא בעצם לא שייך לשום מדינה, הוא לא שייך לשום בנק, הוא לא נמצא בבעלות של איש, והוא אמור לשנות את החברה ואת פני הסחר העולמי. המטבע הזה הקפיץ את מחירו עשרות מונים בשנים האחרונות, ומי שכתב ממש שהשבוע יצא לאור ספר שנקרא ביטקוין והעתיד הכלכלי שלך, את הספר כתב דאל שלו, הוא יצא בהוצאת כנרת זמורה ביטן. שלום דאל. שלום ליאת. יש לך, רכשת? כן, בטח. עד כמה ביטקוין פופולרי אצל ישראלים? שאלה טובה, אני יכול, אנחנו לא יודעים כמה אנשים בפועל מחזיקים ביטקוין, אני כן יודע להגיד שהוא מאוד מאוד צומח בארץ, צומח בכל העולם. יש הרבה אלפי ועשרות אלפי אנשים בקהילות הרלוונטיות בפייסבוק ובאירועים של הקהילה, אז כן, יש המון גם חדשנות בארץ מסביב לזה ויוזמות, זה פשוט בומינג. זה בומינג עד כדי כך? כן, אני חושב שהעולם הקריפטוגרפי כשם כללי לכל אותם מטבעות שנולדו בעקבות הביטקוין ובהשראתו הטכנולוגית והחדשנית, כל המטבעות האלה נקראים מטבעות קריפטוגרפיים, והם פשוט צונאמי של כוח אדיר כלכלי שבא היום ומשנה כל דבר שאנחנו מכירים אותו. יש בלי סוף חברות כאלה, סליחה, בארץ ובעולם, וזה כל הזמן הולך ומתעצם. איך אבל אפשר להשתמש בביטקוין? כלומר, איזה עתיד כלכלי יש למטבע? בוא נבין קודם כל, אולי כולם מדברים על ביטקוין ומעט מאוד אנשים אומרים, אוקיי, אני באמת מבין מה זה. גם אני פעם ראשונה ששמעתי על המילה ביטקוין, חשבתי, זה כסף מונופול, זה איזושהי המצאה שכמה גיקים משחקים אחד עם השני, ובסוף תבוא המדינה ותוציא את זה מחוץ לחוק או משהו כזה. ואחר כך אמרתי לעצמי, גם אם זה היה בזה משהו אמיתי, אז אותם אנשים עשו איזה קופה ובטח הם שיחקו אותה, ולנו זה עכשיו כבר פירמידה ומוכרים לנו את השאריות של החלום. משם התחלתי את המסע, ואני חושב שאי אפשר להתחיל אותו אחרת, ואני חושב שזה בריא שיש לכולנו חשדנות וסקפטיות בריאה. אבל הביטקוין הוא דבר אמיתי מאוד, הוא דבר משמעותי מאוד. הוא בעצם כלי שמאפשר לכל אחד ואחד מאיתנו עצמאות, שליטה. היום אנחנו כולנו מאמינים שהכסף שלנו נמצא בבנק, אנחנו מאמינים שהבנק יודע מה שהוא עושה, אנחנו מאמינים שהמדינה יודעת מה שהוא עושה, ויכול להיות שכולם באמת בסדר, אבל בסוף כל האנרגיה הזאת ברמה העולמית, כן? הכלכלית היא מנוהלת בצורה ריכוזית. יש נגידים שהם לא נבחרי ציבור אלא ממונים, והם בדרך כלל עושים החלטות טובות, אבל לא תמיד. וככה קורים משברים כלכליים. קרה לנו בארצות הברית ב-2008, קרה לנו בארץ בשנות ה-80, קורה כל הזמן, בכל מקום בעולם. היום בוונצואלה יש 4,000 אחוזי אינפלציה. ביטקוין מנתק את כל המערכת הזאת, היא הריכוזית, והופך אותה למבוזרת לגמרי. כולנו שותפים בכלכלה הזאת, כולנו מעצבים אותנו, כולנו הבנקים, כולנו נגידי בנק ישראל. אין לנו אף אחד ששולט על המערכת הזאת, היא לגמרי שוויונית ופתוחה. כן, אבל מאיפה הוא מקבל את הלגיטימיות שלו בכלל? למה שבעל עסק יסכים שתשלם לו בביטקוין? קודם כל הוא מקבל את הלגיטימיות מהציבור. אף אחד לא קובע שזה שווה כסף. רק בגלל שהציבור אומר שהוא שווה כסף, הביטקוין היה שווה פורטות לפני כמה שנים, והיום שווה באזור 7,000-8,000 דולר לכל ביטקוין, רק בגלל שאנשים בוחרים בזה. לא בגלל שמישהו הכריח אותם, לא בגלל שאף מדינה אמרה להם, אלא בדיוק בגלל שאנשים מאמינים שיש פה משהו שנותן להם ערך, שמשחרר אותם באופן אישי, שיש פה סיפור ורעיון גדול מאוד. בגלל הדבר הזה, הוא מקבל את הערך שלו. כן, אבל אם אני באה לחנות כלשהי ורוצה לשלם בביטקוין, מה פתאום שהוא יקבל את המטבע? מה הוא יעשה עם המטבע הזה? הוא רק יכול לסחור בו אחר כך עם גורם נוסף שגם הוא מוכן לקבל ביטקוין. תראי, זהב, נגיד שיש לך מטילי זהב בבית, את גם איתם לא יכולה ללכת למכולת היום ולקנות ברוב המכולות. למרות שלזהב הזה יש ערך, אף אחד לא יכול להתווכח עם זה. יש לו ערך, הוא פשוט לא מטבע עובר לסוחר כל כך נוח מכל מיני סיבות. הביטקוין הוא מטבע עובר לסוחר, נוח להשתמש איתו, והוא מקובל היום גם כמעט בכל מקום. אבל כן, הוא עוד סוג של אלטרנטיבה כספית שלא כולם עדיין מקבלים אותה. זה משהו שמתפתח. בואי נקבל דוגמה, רק כדי לסבר את האוזן. בדיוק אתמול, לפני 8 שנים, היה במאי 2010, היה הפעם הראשונה שמישהו קנה עם הביטקוין משהו. קוראים לזה יום הפיצה, מאז זה נקרא
יום הפיצה הבינלאומי של הביטקוין, איזה מפתח חלוצים שהשתמשו בביטקוין קנה מגש פיצה דומינו בארצות הברית, הוא שילם עליו 10,000 ביטקוין. 10,000 ביטקוין אז היו שווים בדיוק 25 דולר. היום הם שווים, אותה ארוחה, כן, אם אפשר לקרוא למגש פיצה ארוחה, שווה 80 מיליון דולר. אז לסבר לנו את האוזן, שכן, יש אנשים שמוכנים לקבל את זה בתור סחורה, מי שכנראה קיבל את זה בתור סחורה, אז עשה עסק טוב מאוד בדיעבד. בתור תשלום, אתה מתכוון. כלומר, כן, בעצם כן. אותו מוכר שמכר לו את הפיצה, קיבל מטבע, שהיום העלה את, את מחירו עשרות מונים. כן, בערך 10 מיליון אחוז גידול. זה היה משהו מטורף. אבל בסדר, אני לא חושב שזה מה שהעתיד יביא לנו. זה לא שעכשיו אנחנו אומרים, אוקיי, אם ביטקוין אחד שלך היום הוא יהיה שווה פי 100 בעוד שנה. אנחנו לא חושבים... לא, כי עכשיו הוא בסוג של תנופה שבוודאי תעצר באיזשהו שלב. היא כבר נעצרה, היא הייתה בהייפ, המטבע הזה נע בגלים, הוא היה בהייפ ב-2013, ירד ב-2014, עלה ב-2017, ירד עוד פעם, אבל המחיר הוא לא באמת מה שמעניין. המחיר הוא בסדר, הוא פונקציה, הוא כאילו אנשים מתייחסים לזה, ואני יכול להבין, כי זה, יש משהו שמאוד מפתה, ואומר, אוקיי, הנה, אין לי משהו שיהיה שווה יותר. באמת יכול להיות שיהיה שווה הרבה יותר מחר. אני חושב שהסיפור הגדול של הביטקוין, ובגלל זה כתבתי עליו את הספר, זה שהוא כלי מדהים להעצמה. הוא כלי שמאמצים אותו, אני אתן לך דוגמה שקצת אולי רחוקה לרגע מאיתנו, אבל מאוד מאוד משמעותית בהערכה שלנו עד כמה רעיון יתפוס או לא. Okay. יש היום בעולם מיליארדי אנשים, בערך 3 מיליארד אנשים, 3 מיליארד אנשים בעולם, אף פעם לא היה להם חשבון בנק, ואף פעם גם לא יהיה להם חשבון בנק. הם נהדרים מהכלכלה העולמית. בעיקר במדינות העולם השלישי. במדינות העולם השלישי, בהודו, בסין, בדרום אמריקה, באפריקה, כל המיליארדים של האנשים האלה, שהם אנשים אינטליגנטים כמונו, אבל הם לא קיבלו את ההזדמנות, והם אף פעם לא יוכלו להיות עם בנק, כי אף בנק לא שווה להם לפתוח סניף אי שם, כי קשה להעביר לשם את הכסף, זה יקר וכולי. הם נהדרים מהכלכלה. והיום, כל אחד מהם, לכולם אבל יש כבר טלפון סלולרי. לכל מקום בעולם יש טלפונים סלולריים בחורים הכי נידחים. אוקיי. ולאנשים הכי עניים. כל האנשים האלה, כל אחד מהם עכשיו יכול להיות בנק. הוא יכול להלוות כסף וללוות כסף, שזה המפתח לצמיחה ולהתפתחות. כל העולם, מיליארדים של האנשים האלה בעצם מתחברים לכלכלה, לצינור של שפע, לכלכלה שוויונית, וזה מהפכה מדהימה, שפותחת גבולות ומשחררת הרבה מהשליטה הריכוזית שהייתה עד היום בעולם. אז כן, זה נשמע אולי קצת אוטופי, אבל זה טכנולוגיה שלא הייתה קיימת עד לפני עשור. והיום הביטקוין, כחלוץ נקרא לזה של הטכנולוגיה הזאת, מאפשר לבזר, כלומר להפוך למשהו שוויוני ופתוח, הרבה מאוד דברים שעד היום היו רק בשליטה מרכזי. אפשר פשוט לפתוח הרבה מאוד דברים ולהפוך אותם למשהו ששייך לכל אחד מאיתנו, ולא רק ל3-4 חברות ענק או לכמה מדינות. למה אתה אומר שהוא מאפשר יותר את חופש התקשורת? אני אתן עוד פעם דוגמה, דווקא מצורה קיצונית אולי. נניח שאני יוצא איראן, פרס ופרסי, ויש לי משפחה באיראן ואני רוצה להעביר לה כסף. או שאני מאגר עבודה ואני רוצה להעביר כסף למשפחה שלי בלבנון. אני לא יכול לעשות את זה. אם אני אתקשר אפילו למישהו באיראן היום, או ודאי אם אני אשלח כסף, העברת כספים הזאת תעצר והיא תדווח וידלק דגל אצל מישהו בשירותי הביטחון. בצדק. כי אנחנו חוששים. אבל עולם הביטקוין ועולם המטבעות הדיגיטליים מאפשרים לנו לתקשר ולסחור עם כל אחד בכל מקום באופן שהוא בלתי ניתן לעצירה ובלתי ניתן לציטוט ולפיקוח. והדבר הזה מאוד מפחיד בהתחלה. זה נשמע מאוד מפחיד. בדיוק כמו שהאינטרנט מאוד הפחיד את המדינות ואת האנשים בהתחלה. כי ביל קלינטון, הנשיא האמריקאי, ב-94 הוציא צו, נשיאותי, שאפשר לממשל לצטט לכל התעבורה ברשת האינטרנט. זה מין שיפ כזה שהרכיבו או הורו להרכיב את זה על כל מרכזיות האינטרנט כדי לצטט להכל. והוא אומר את זה בצו הנשיאותי, האינטרנט הוא חשוב והכל, אבל הוא מסוכן כי טרוריסטים וכל מיני אנשים יכולים שם להעביר מידע ואנחנו צריכים לשלוט על זה. ולשמחתנו, זה לא קרה. זה לא קרה כי הייתה התנגדות עממית של הציבור לדבר הזה, ובסוף זה לא קרה. והיום כולנו רואים, בסדר, האינטרנט משמש גם לאנשים רעים בשוליים, אבל כולנו משתמשים באינטרנט, ואי אפשר לדמיין את חיינו אם אינטרנט לא מוצפן, כי הבנק שלנו עובד על זה, וכל דבר שאנחנו, אפילו החשבון עם פייסבוק שלנו, עובד על הצפנה שהממשל לא יכול לקרוא.
למשל, דבר קורה עכשיו עם הכסף. אז זהו, בעניין של הכסף. למשל, נאמר שיש לי עכשיו 50,000 שקלים לבזבז. מה שווה? להכניס אותם לבנק, לעבור לשווה, תוכנית חיסכון, או לשים בביטקוין? אני לא יועץ פיננסי, אני לא יועץ פנסיוני, אני אגיד ככה. אתה לא אחראי עדיין, משפטית, דאל. לא, הנה אני משפטית. מצירה. אני באופן אישי שם חלק מהכסף שלי שם, ואני חושב שכל אחד צריך לקנות אפילו ב-100 שקלים, אני אומר אפילו ב-100 שקלים לא, זה באמת, כדי להבין מה זה הדבר הזה. זה כמו לקנות ספר, או כמו לקנות משהו שאתה, כדי להבין מה זה הדבר הזה שכולם מדברים, למה זה משנה את העולם, למה המדינות... כולן מתעסקות בזה, למה כל הבנקים עושים עכשיו כנסים על בלוקצ'יין? כי הם מבינים שאם הם לא יהיו שם, בעוד כמה שנים הם לא יהיו בכלל. העולם משתנה, זה אולי הגל הטכנולוגי הכי גדול והכי משמעותי, כי הוא לא רק איזה גל כלכלי, המציאו עוד איזה אגרת חוב משוכללת או משהו כזה, לא. זה כלי לתקשורת, זה כלי שמשנה את חוקי המשחק בין האדם למדינה, זה כלי שמאפשר לכל אחד מאיתנו עוצמה מאוד גדולה, חופש מאוד גדול, וזה רעיונות כל כך טובים לא הולכים לאיבוד. כן. ביטקוין והעתיד הכלכלי שלך, בהוצאת כנרת זמורה ביטן, חדש מדייל שלו, עוד מעט נבוא לנהלך לחנות ונקנה את הספר שלך בביטקוין. אני אפשר כבר לקנות אותו אצלי בביטקוין, אצלי באתר, אפילו. באמת? ומי שרוצה, כן, למה לא? אתה מוכר, כמה ביטקוינים עולה הספר שלך? זה אחד חלקי משהו, לא? נכון, 0.0025 ביטקוין. כן, אבל לא חייבים, אפשר בשקל, זה בסדר גמור, הוא עושה את העבודה כרגע. דייל שלו, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לכם. מרתק, תודה רבה.